שר האוצר לשעבר, מר אביגדור ליברמן, מחשב קיצים לאחור. לא מזמן, וקצים. לא מזמן הוא דיבר על ישראל במונחים של חורבן הבית. ואמש בפתיחת ישיבת עשייה של ישראל ביתנו, הוא גם חישב את קיצה של הציונות לאחור. אני אכן סבור שהקמת ממשלה השישית של נתניהו, זאת לא סופה של מדינת ישראל, לפחות בינתיים, אבל בוודאות זאת, זה הסוף של הציונות, זה סופה של התנועה הציונית וציונות. אמנם זה לקח יותר מ-140 שנה, אבל כשאתה נזכר באמת ברוח המרעננת, המתחדשת של תנועת ההשכלה, אני בטוח שמשה מנדלסון ונפתלי הרץ וייזל, שניהם מתהפכים בקבר כשהם מסתכלים על ההרכב של הממשלת נתניהו. אתם ראיתם, משה מנדלסון ונפתלי הרץ וייזל. עכשיו, ליברמן עשה פה מעשה לפיד. הוא מדבר על דברים שהוא לא מבין בהם. קודם כל, שני האישים המכובדים האלה, גם מנדלסון וגם נפתלי הרץ וייזל, היו אורתודוקסים. ונכון, הם נחשבים לאבות תנועת ההשכלה. אבל אם הם כבר, לפחות מנדלסון, אם הוא כבר הספיק להתהפך בקבר, אתה יודע למה הוא התהפך, מר ליברמן? כי מתוך תשעת נכדיו, רק אחד נשאר יהודי. כולם התנצרו, גם רוב ילדיו התנצרו. כלומר, רק נכד אחד מתשעה נשאר יהודי. אז כנראה שמנדלסון כבר התהפך בקבר לפני הסיפור של הקמת ממשלת נתניהו, סמוטריץ', בן גביר ודרעי. אז כאילו, אז עכשיו אני מבקש מכם להתקדם, באנו על ליברמן, ועכשיו בבקשה באוזן, חברים, לא לדבר, ונתחיל. כידוע, כדור הארץ מתחמם. ולמה כדור הארץ מתחמם? כי הוא מזדהם. ומי מזהם אותו? הסינים. ...have filled smokestacks as much as coal has fueled factories. And even when Beijing orders the dirtiest of these shut, many continue illegally. לא, זה לא הסינים. אולי ההודים. פהלי הסין נדיע. צ'וסו ורס פורנה יהיה. אתה אדמי גהר כדמנרי בנה דיע. כי כתנו עד קארי אה רהן, ג'ה רהן, כי פלא פור נהי לא גרה. הוא תפהלי זה כי גנה בלתית, ג'עתי תהיה דדמי אסנן קרטטה. אב, גנדי פני מקור נהגה. גם לי בא לקפוץ לנער הזה, אבל לא, זה לא ההודים. כי בחלקת האלוהים הקטנה שלנו כבר סומנו עבריינים, וגם אם לא היינו אומרים לכם, הייתם יודעים מי החשודים המיועדים, כמובן, אחינו החרדים. והסיבה לחשד הספציפי בהרעלת כדור הארץ, היא נטייתם של החרדים לעשות שימוש נרחב בכלים חד פעמיים, ובכך להביא עלינו זיהום וכיליון, שיעלה מהיבשה ומכל הנחלים והימים. ועם יד על הלב, אולי זה קצת מגיע להם, עם הקמת הממשלה ועבור הציבור החרדי, בוטל המיסוי הכבד על כלים חד פעמיים. מיסוי שלמתחילה הוטל כדי לתקוע אצבע בשטריימל של חופשי הכיפות השחורות, התורי הפרעות ואותי הזקנים. האסון התמון בביטול המס החד פעמי ובקמיעתו של החרדי או החרדית למזלג מפלסטיק, עורר אז קוד שבר, מריטת שערות וקריאת בגדים מצד פוליטיקאים ופרשנים ירוקים. בין היתר, השרה היוצאת להגנת הסביבה, תמר זנדברג, תראו מה היא אומרת בטקס העברת הבעלות על המשרד לידיה של השרה החדשה, עידית סילמן. מביש ומקומם שרק אתמול הגמילה כל כך נדרשת מפלסטיק חד פעמי נבלמה והוסתה לאחור. מאבק נחוץ כל כך על הבריאות ועל הסביבה נפל קורבן להבטחה פוליטית, ואיזה הבטחה? לזיהום ולתחלואה. אז אחרי שגנבו את הקופה, מצצו את לשד החילוניים והפכו לטרמיטים בגני השעשועים, עכשיו החרדים הם לא רק אויבי העם, הם אויבי הסביבה, הם אולטרה מזהמים, הם מאמינים במי שברא את העולם, אך את העולם עצמו הם שונאים. עד כמה הם שונאים? בואו נצא למסע בעקבות שנאת הסביבה של החרדים שזוללים חד פעמי באולפנים, אך ספק אם יש אקלימיסטים נלווים מהם בחיים האמיתיים, כן? שחור הוא הירוק החדש, וזה מגובה בנתונים. קחו לדוגמה את כמות יצור ההשפעה של אזרחים. זה ירוק, נכון? תושב תל אביב, העיר של תמר זנדברג, מייצר מדי יום 2.6 קילוגרם של השפעה.
מקום ראשון בארץ. שכנוע מבני ברק מייצר רק 1.1 קילוגרם ו-300 קילו ו-300 גרם. זה מה שהוא מייצר, חצי. גם יתר ריכוזי החרדים מייצרים כמות צנועה, אפילו פחות. בתחום התחבורה הציבורית, מפחיתת הזיהום, שזה מפחית זיהום, תחבורה הציבורית, אז החרדים מצטיינים. כי רק ל-42% מהם יש נגישות לרכב פרטי מעל גיל 20. ורק ל-58% מבין הגברים החרדים יש רישיון נהיגה. ולרק 32% מהאנשים יש רישיון נהיגה. זאת אומרת, הם לא נוהגים במכוניות פרטיות. בציבור החרדי גם משעובדים פחות לתרבות הצריכה ולמותגים. בשאנזליזה של ביתר עילית אין חנויות דולצ'ה גוואנה וגוצ'י. ואם תשאלו ברחוב אוקספורד, אוקספורד סטריט בביתר עילית, יגידו לכם שרלף לורן תום הילפיגר הם בוודאי צמד תיירים שבאו לקיץ ללמוד בישיבה. האות קוטור החרדי הוא העברה של בגדים בין אחים, וחנויות יד שנייה היו בכל ריכוז חרדי עוד לפני שהומצאו בגדים מיד ראשונה. החרדים כהכללה טסים הרבה פחות, צורכים הרבה פחות, הם לא שמעו על וולט, הם לא מקבלים כמו בתל אביב את המנות בקופסאות פלסטיק, הם לא יודעים דבר על שיין, והגאדג'ט הבולט אצלם הוא מכשיר כשר. ואפילו שהם מזהמים הכי פחות, לא תראו חרדים מדביקים את עצמם ליצירות אומנות כמו פעילים אקלימיים חרדתיים. הם גם לא ישלחו בני נוער לנזוף בחברי כנסת. תסתכלו לי בעיניים ותגידו לי שלא אכפת לכם מספיק מהעתיד שלי בשביל תאוות בצע. תעברו לאנרגיות מתחדשות עכשיו, לא מחר. עכשיו, לא מחר. עכשיו, ואני מבטיח לכם שלנציגי הציבור שלהם יש מספיק מודעות עצמית כדי לא להטיף על זיהום בעודם יושבים בכלי התחבורה הכי מזהם שיש בעולם. רואות את כל החול הזה באמצע, כל זה היה פעם ים המלח. ים המלח הוא פלא שיש לנו, ואחת הדוגמאות לאיך האקלים שלנו נהרס, זה איך נהרס לנו ים המלח. אנחנו חייבות וחייבים לקחת פעולה כאן ועכשיו. בגלל זה המאמץ שלי לעבור לתחבורה נקייה. בגלל זה כל אחד ואחד מכם חייבות וחייבים להצטרף למאמץ. 1.5 קילו, ליתר דיוק, 1.600 גרם. כל מי שטס במטוס, זה הזיהום הפחמני שלו. זה הרבה יותר מכל דבר. אבל אצל החרדים, כל תלמידת בית יעקב היא בעצם גרטה טונברג, חלוצת סביבה שמסתפקת במועט ושומרת על הכדור. ובזמן שבני גילה טסים במטוסים מזהמים לחופשות בתאילנד האקזוטית, נוסעים ברכב פרטי מגיל 17, ומשליחים על הפח כלי פלסטיק מהטייקאווי, היא מחליפה בגדים עם אחיותיה, ממחזרת משחקים, נוסעת באוטובוסים, ועיקר לא צועקת על מבוגרים. כי יש גם כיבוד הורים. מורים וענווה הם דבר חשוב, גם אם לא כמו האקלים. והשמות שלהם, אגב, לא פחות אקזוטיים מגרטה. חיה להם מבני ברק, פייגי מאמנואל או מלכי מאלעד. אפשר ללמוד מהם כמה דברים. רוצים להפסיק לזהם, במקום להתנכל אליהם ולסמן אותם, אולי כדאי לשקול ולאמץ דבר או שניים מהחרדים. צאו לסיור בשכונות שלהם, בצאו רכישות בחנויות שלהם, צאו בתחבורה הציבורית שלהם, התאגדו כצרכנים נבונים עם כוח קנייה, כפי שהם יודעים לעשות יותר טוב מכל אחד אחר בעולם ההולך ומתחמם. סביבה מזדהמת לא רק מפלסטיק, אלא גם משנאה, ניכור, שקרים והפניית אצבע מאשימה. מצד שני, אולי גם כל אלו הם חלק מהמאבק למען כדור הארץ והאקלים. מוסר כפול, כידוע, יכול להיות עשוי מפלקט או מפלסטיק, אך הוא לעולם לא מוצר חד פעמי.